חברי האופוזיציה, שאחד מהם הוא חבר המועצה הטרי איציק לב, שהוא בעצם אמר גם שסדר היום שהתקבל במייל הוא סוטה מהוראות החוק והנוהל של חוק הרשויות המקומיות, של בחירה של סגנים. הוא הוסיף גם נימוקים. אז רגע לפני שנפנה אליו באמת שיסביר את זה, בואו נקשיב קטע קצר ממה שאמר בישיבה. כן. סדר מעלה, אני רוצה רגע להגיד כמה מילים, כי נפת ונגיד גם בשליחה. סדר היום שהתקבל אצלנו במייל, סופר מהוראות החוק והנוהל של חוק הרשויות המקומיות, הצבעה על אישור סגנית ראש העיר והסגנים הנוספים בסעיפים הבאים, סעיף 14 ו-15(א1), לא תקין, לא חוקי, ויש לקרות אותו מהטעמים הבאים. כן, אלה הדברים. איתמר, תודה לך בשלב הזה. נגיד שלום לאיציק לב. צהריים טובים לך יוסי ולכל המאזינים. חבר המועצה, אתה פה באופוזיציה, למה בעצם לא קיבלת הזמנה מיצחק קשת, ראש העיר? אני מתחילת הקמפיין, או לאורך כל הקמפיין, טענתי תמיד של טוהר המידות ושקיפות מלאה, וברגע שפורסם התחקיר של ערוץ 12 על ראש העיר המכהן יצחק קשת, שנראו שם עבירות לכאורה מאוד מאוד חמורות, אני הודעתי שאם איתו אני לא מוכן לשבת. רגע, אבל מדובר בתחקיר בסך הכל של ערוץ טלוויזיה, לא מדובר בחקירת משטרה, לא מדובר בהרשעה. זה נכון, הפעולות שנעשו שם, ההתנהגות שנעשתה שם היא מחפירה בעיניי, ונציג ציבור אסור לו להתנהג בצורה כזאת. אני מזכיר, רואים ראש רשות שאומר שהוא רוצה לקנות עיתון, רואים ראש רשות שמעביר 10,000 שקל ברכב לבן אדם שאומר לו לחסום אותי ואת יוחאי ולפרסם, רואים ראש רשות שמשתמש בעובדי עירייה לניהול קמפיין, רואים מכרזים שבוצעו דרכו, רואים פעולות שהן מאוד, כל הדברים האלה החקירה שלה, וזה יהיה כנראה גם בקרוב, ומפה אני גם קורא לה להתעמק מהר בהקדם במה שראינו רק על קצה הקרחון כמובן, והכל הכל הכל לכאורה. אוקיי, אז זהו בדיוק מה שרציתי להוסיף, הכל לכאורה. אז בואו נסייג כמובן את הדברים. בכל אופן אתה לא בקואליציה, ובסך הכל הוקמה קואליציה, מה לא בסדר בה? קודם כל אני רוצה לברך את כל חברי מועצה הנבחרים. אני יודע כחבר מועצה בעבר את העבודה הקשה, ולכן אני מאוד מברך אותה ומאחל לכולם בהצלחה. אין לי בעיה פרסונלית נגדי אף אחד מהם, לא לי ולאף אחד גם כן מחבריי באופוזיציה, מי יוחאי ושלמה בש"ס, אלא על הדרך שבה הרשות עבדה ושלחה את התהליכים. אני מאוד מאמין, מאוד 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 מאמין בנושא של מקצועיות, בנושא של עבודה שמנהל תקין. ולכן בסעיפים שאושרו, שנשלחו אלינו, לא היה שום חומר נלווה. שמדברים על 15(א1), מדברים על הגדרה של משכורת ראש הרשות וסגניו. זאת אומרת, גם בהסכמים הקואליציוניים שאנחנו מכירים אותם ופורסמו לציבור, מדברים על שכר לסגנית ראש העיר, ממלאת מקום, ולסגנית השנייה והממלא מקום שלה, המחליף שלה בחצי קדנציה הבאה. ולכן, רשות מקומית שיש לה חשבת מלווה עם גירעון, צריכה קודם כל להמציא אישור ממשרד הפנים, ממנכ"ל משרד הפנים. 2, היה צריך לבוא ולהגיד לנו על חשבון מה זה בא. הרי מי כמוך יודע כמה זה עלויות מאוד מאוד גבוהות של סגנים, חריש בגירעונות, אין לה מקורות תקציביים, בוא תגידו לנו על חשבון מה זה בא. אם יהיה לזה מקור תקציבי, וואלה, אני הראשון שישמח ויפרגן, כי אני יודע כמה שהעבודה הזאת היא קשה. אבל מן העבר השני, בכל זאת חריש הגיע להישגים בלתי רגילים, אתה יודע, תחת רשותו של יצחק קשת, הוא דיבר על 500 מיליארד השקעות, ובכל זאת העיר התפתחה בקצב בלתי רגיל. העיר התפתחה בזכות משרד השיכון. העיר התפתחה בגלל שמה שנקרא משרד השיכון השקיע בה ומשקיע בה כל כך הרבה. אבל התקציבים האלה אמורים להיגמר שנה הבאה. החלטת ממשלה הולכת להיגמר, ומה נעשה ב10 שנים שראש העיר היה בה ונמצא בה כרגע בתפקיד? איפה מקורות ההכנסה? איפה מקורות העסוקה? על מה הוא מסתמך? על קיבוץ נדבות? על המשך החלק הזה שהרשות המקומית מחפשת מאיפה מביאה תקציבים שלה ורצה לממשלה, במקום לייצר מקורות העסוקה ומקורות העבודה לתושבים, לייצר לעצמה מקורות הכנסה ולפתח את עצמה כעיר עצמאית, כעיר מטרופולין. איפה? מה הוא עושה? שהוא אומר לי 500 מיליארד שקל שהושקעו בחריש? מי השקיע את זה? בוא ניכנס למספרים, בוא ניכנס לתקציבים ונראה מאיפה התקציבים האלה באים. העיר גירעונית.
עד כמה? על איזה גירעון אתה מדבר? סבר את אוזננו. אני מדבר שבשנת 2022 העירייה סיימה ב-23 מיליון, בשנת 23 עדיין אין את הדוחות הסופיים, הערכה היא באותו סדר גודל. שזה כמה אחוזים? כמה אחוזים, אתה יודע? בסביבות ה-16 ל-20%. אני מדבר על מקורות הכנסה מארנונה שהם כמעט 16%, 18%. לעירייה יש הכנסות כאלה, כל השאר זה מקורות מה שנקרא... מה אתה אומר, גירעון בגובה של 16%? זה מה שאתה אומר לי? אפילו יותר, כן. המספרים לא בפניי, אבל הגירעונות... כי אנחנו יודעים שמעל 15%, אז יש צורך בחשב מלווה ככל הנראה. יש. בוא אני אסבר את אוזניך. יש חשבת מלווה שעושה את עבודתה נאמנה, והחלטת ממשלה כרגע שהיא מנסה לסגור את הפערים האלה. בוא נסתכל בעוד שנתיים. מה יהיה בעוד שנתיים שהחלטת ממשלה נגמרת? כן. אנחנו עוד פעם נרוץ. זאת העבודה של מישהו שרואה חזון קדימה, רואה שנים קדימה ועובד בשביל הדבר הזה. כן, אוקיי. אגב, כמה קולות היה חסר לך בשביל נציג נוסף במועצה? שם לי מלך על הקצעים, לצערי הרב פתק אחד היה חסר לי למנדט השני. פתק אחד? אחד? אני הפסדתי את השותפה כתובה, עיריית חריש הפסידה את הנציגת ציבור שהיא מתכננת הרי, היא בעלת ניסיון בתורה. אז זאת בהחלט, איציק לב, עדות לאמרה החשובה הזאת שכל קול קובע. בדיוק ככה. איציק לב. אני ברשותך משפט אחד רוצה להגיד. בקצרה, כן. בהצלחה לכל חברי המועצה בכל הארץ וגם לחברי המועצה בחריש. כן. תדעו לכם, העבודה שלנו התחילה כבר מאחרי ההשבעה, ואנחנו נדאג להזכיר להנהלת העיר כל יום וכל שעה שתפקידם לדאוג לזה שהם עובדים על כל ההבטחות שהם אמרו לנו. כן, בהחלט. וככה רק ככה חריש תוכל להתקדם. תודה רבה. איציק לב, חבר מועצת עיריית חריש, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, יום טוב.